רוצים להוציא את המשחק הזה לדרך, הפועל באר שבע בלבן, הפועל ירושלים באדום. מוציאים מחזור נוסף של ליגת ווינר סל עכשיו, כדור ראשון יהיה אצל ספידי סמית. רנדולף לסל, סמית, יפה, כדור מצוין לקורנליוס בפינה, עוד זריקה שלו מגרדת בקושי את הטבעת. אפיאני על סמית, והנה אפיאני מפליח את השממה. הרשב, אבל הייתה מאוד אגרסיבית, ושוחמן הגיע כהן עד לפינה, זריקה מהפינה. שוחמן, לסל. את זה לאפיאני, עובר על קו הבסיס ומתרומם אל הטן. אבל מה שמרשים פה זה התקפה, לא הגנה. עכשיו הולכים לוויטינגטון, שוב טעות בהגנה של הפועל ירושלים, מייריץ וקורנליוס, ככה התבלבלו אחד עם השני. למרות שבסוף הזריקה היא לא זריקה רעה של וויטינגטון. סמית, נימה לסגב, וסגב מסיים עכשיו. בסקמן, דיון יובין, קיבל 4 נקודות רצופות. טיבי, נע בהגנה, נע בהתקפה, וכרגע בעל זכרו. וויטינגטון. אפיאני, עובר את קורנליוס, אפיאני מרחף! סל ועבירה, וכל מהלך של אפיאני במשחק הזה, בצבע. ממש עבור הפועל ירושלים בהמשך המשחק ובהמשך העונה הזו. אפיאני. פריצקי מהפינה, והנה עוד שלושה של באר שבע, ופריצקי עם עונה טובה מאוד באחוזים מ3, קובע שוויון. קורנליוס דוחף שם את סגל, לא התערבות השופטים. סגל, שניים עליו, יוצא באמצע, שחקן פנוי, והנה נקודות של בן מור. מור יוצא שם באחד על אחד, סמית מגיע לעזרה, עכשיו מייריס מגיע לעזרה, ומור מוצא את וויטינגטון מצוין. של ליאור לובין. שניים קופצים עליו, עמד, יפה מגלגל את זה לסל וגם סוחט את העבירה. אך שלא נשרקה, וטוב שלא נשרקה, פה לדעתי הייתה עבירה עם הרגל, וכאן בסוף יש עבירה של קורנלי. רנדולף? זה חייב להיות האיש עם הכדור עכשיו. זגב, הוציא לרנדולף, על וויטינגטון, נכנס לסל רנדולף! בעוצמה! אין אופציה אחרת, בואו נלך לדברים הפשוטים, מי יכול לעשות משהו? יש לו 8 כאלה. עכשיו, קליל עמד על 3 שחקנים, מסיים עם נקודות, אגרסיבי, מאז שחזר מהספסל. אדום בראון, קצר, ריבאונד סגב, דורך בחוץ. קודם כל ברכות, באמת תמיד מרגש לראות שיאים נשברים ומושמים. פופי, דיווח שלה. הנתון של 5 נקודות ברבע לא פסח על אלכסנדר ג'יקיץ' שמעדכן את שחקנה ואומר אנחנו לא מסיימים התקפות, זה מדהים אותי. עוזב את איפה שהוא יושב והולך לעמוד מאחורי הספסל של הפועל ירושלים. אלא אם כן הוא ירד למטה לחדר הלבשה ופספסתי. אוקיי. יכול להיות שירד. לראות מה המצבו של רנדולף. בינתיים 4 נקודות רצופות של סגב. זה מייצר פה בהגדרה עיוות. סמית לסגב. הנה סגב, 6 נקודות רצופות שלו. יאני, וויטינגטון. כדור אחד, 2 נקודות, גם עבירה. נהדרת באזור העונשין, ולמטרה הזו קוראים וויטינגטון. לא מצליח לייצר עצמו מצב זריקה. סמית. עכשיו בין איזה בורח. יש את מור, עם אפיאני, עם קולשוב. מור מקפיץ את זה לאפיאני, ללאה. אם לא תתעשת על עצמך, אני אוציא אותך, ומהר כך הוא אומר במילים שלו. ההתקפה לא קיימת, אתם לא משתפים פעולה. מבחינת הטיימאוט הוא די רגוע. הוא אומר, אל תאפשר רוסלים קלים בצבע, זה המפתח לדקות הללו, תשמרו אותו. ל4 הדקות האחרונות. בלי בראון הוא לא יכול לנצח את המשחק הזה. עכשיו בראון הולך על וויטינגטון. הנה, ברנדון בראון. ידו שמייריס מגיע איכשהו לבנה, קורנליוס על סגל מרחוק בשעה טובה. זה הכתבות. זה אחי, גם את זה כמעט הפסיד, הייתי בהיסטריה במשחק הזה בסוף. סירה לא טובה של קולצ'וק, רנדולף במעבר, עובר את סגל שנזהר עם העבירות שלו. אז הוא מתחיל ואומר ליאור לובין, אל תכריחו דברים, אתם לא מפעילים לחץ, דבר שיפיין אתכם מוקדם יותר, תתחילו ללחוץ, יש לנו 2 עבירות, כמו שאומר אוזמן, תשתמשו בהם, מדבר על משחק דרך הצבע, לובין, תשמרו, תשארו ביחד. אז כעיקרון כשאתה לוחץ, לדעתי דיברנו על זה היום, אתה רוצה את הכדרור הזה בלי השליטה, אבל בן מור כדרי... זה לא ישנה יותר מדי, בראון עכשיו עובר, בראון מניח 2, מוריד את זה ל9. הניצחון הראשון של האי פעם על הפועל ירושלים מגיע כאן בקונחייה 70-61 לבאר שבע.